יו, זה שוב אני פודקי חברכם הנאמן, שר שירים כמו ראפר מיומן. היפו לצידי חבר שלי מזמן, אוהב לזלול, בגלל זה הוא קצת שמנמן. זוהי פודקית אחותי המתוקה, ביחד משחקים ללא הפסקה, קיפודים הקיפודדי עוזרים בכל מצב, אז בוא היפו קיפו תיתן לי במקצב. פודקי, תפסיק כבר עם הרע. זה לא אני, זה היפו קיפו. היפו מתעורר כל בוקר ונכנס ישר להתקלח. היפו נכנס ישר להתקלח, אמרתי. היפו, אתה יודע שחשוב להתקלח כל בוקר. זה לא חשוב שקר היום. היפו, לא יעזור לך לברוח החוצה. אל תשכח לנקות מאחורי האוזניים.